לוי בחקירה. החשד מעורבות בפרשת מרמה בסך מיליוני שקלים. מיד עדויות חדשות. אני לא יודע מי נותן, מה נותן, מי מקבל, מה מקבל. ראש ממשלה בחקירה, פרסום ראשון, שרים בליכוד טוענים, נתניהו אומר בשיחות סגורות שהיה רוצה ללכת לבחירות מיד, אבל לא עושה זאת בגלל התנגדות ראשי הקואליציה. תיק הצוללות, עוד שני מקורבים של השר שטייניץ נלקחו לחקירה, מיד פרטים חדשים. הוריקן אירמה. This is the least amount of people I've ever seen out in a hurricane. הסופה החזקה בהיסטוריה מכה בפלורידה. מיליונים פונו, מאות אלפים מנותקים מחשמל, נזק כבד לרכוש. זה מה שקורה וזה רק ההתחלה. יד שליחנו נתן גוטמן מדווח מפלורידה. גזענות בגן, סייעות ערביות הועברו מתפקידן בצהרון בעקבות מחאת ההורים. אנחנו מסתדרים שלא יהיו שם המחליפות הרביות. מהערב סדרת כתבות חדשה, פילים לבנים, על תופעת הבניינים הנטושים ברחבי הארץ. כשמדברים על פיל לבן, מדברים בעצם על דבר גדול, מסיבי ומיותר. האם מרכזי הקניות הענקיים בדרך להיעלם? אנחנו עוד לא הגענו למצב שבו אנחנו רואים את ה-6,000 או 7,000 קניונים dead mall שיש בארצות הברית. וגם טרנד בת הים הקטנה. אנחנו נתחיל עכשיו בטקס הפיכתכן לבנות ים רשמיות. הלהיט החדש שעולה 500 שקלים לשעה, שיעור שחייה כמו בתולות ים. התחלתי לדמיין את עצמי בת ים שוחה בבריכה עם סנפיר, וזה מין חלום, אני חושבת שיש לה הרבה ילדים. חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. שלום רב לכם וערב טוב. במשך זמן רב ראש הממשלה נתניהו חוזר ומבהיר כי אין לו צורך בבחירות חדשות, הוא אינו מעוניין בהן, וזאת חרף החקירות ובצל החקירות המתנהלות נגדו ולמרות הביקורת המושמעת. אלא שעכשיו הדברים שהוא אומר בשיחות סגורות על רצונו בבחירות מוקדמות נשמעים אחרת לגמרי, ואנחנו פותחים בעדכונים שלך, זאב קם כתבנו בכנסת. אז מה למעשה מונע מראש הממשלה לגשת לבחירות מוקדמות? כי הסקרים דווקא לא רואים ממש מבחינתו, די מחמיאים אפילו. נכון, בשיחות שמקיים לאחרונה ראש הממשלה עם שרים בליכוד, טוענים אותם שרים שנתניהו אמר להם שהוא מבחינתו היה רוצה ללכת לבחירות חדשות כבר בזמן הקרוב. לדברי אותם שרים, נתניהו מסביר בדיוק כמו שאמרת, שהוא מרגיש אהדה גדולה בציבור הרחב, למרות הפרסומים השונים בעניין החקירות, ואולי אפילו דווקא על רקע מה שהוא מגדיר כרדיפה תקשורתית נגדו בעניין הזה, ולכן מבחינתו היה רוצה ללכת לבחירות חדשות כבר עכשיו. אלא שבאותן שיחות טוענים השרים שמשוחחים איתו, מסביר להם ראש הממשלה שהוא אינו יכול לממש את הרצון שלו, לאור העובדה שכל ראשי מפלגות הקואליציה מתנגדים באופן נחרץ לפירוק הקואליציה והליכה לבחירות חדשות. גורם בכיר בליכוד מסביר שנתניהו יפרק את הקואליציה והלך לבחירות חדשות בניגוד לדעה של השותפות הקואליציונית שלו. הדבר הזה, זה החשש, יתנקם בו ביום שאחרי הבחירות שהוא רוצה להרכיב קואליציה חדשה, ולכן אם תרצי, נתניהו אולי רוצה בחירות, אבל כרגע הוא אינו יכול. תודה רבה, זאב. המשטרה חקרה היום באזהרה את איש העסקים רמי לוי ואת ראש מועצת מבשרת ציון יורם שמעון בחשד למרמה והפרת אמונים. על פי החשד, ראש המועצה פעל למתן פטור מהיטלים בסך יותר מ-20 מיליון שקלים לקניון שבנה לוי ביישוב. בתמורה העסיק לוי את רעייתו. רועי ינובסקי כתבנו לענייני משטרה מפרסם הערב הקלטות ומסמכים חדשים מהמועצה החושפים דפוס של התנהלות מושחתת לכאורה של ראש המועצה. הנה הכתבה שלו. רמי! רק לפני שנה נוסף לאימפריה הקמעונאית של רמי לוי מיזם שנראה מבטיח, קניון במבשרת ציון. אלא שמהר מאוד עלו טענות לאי סדרים מהותיים בהקמתו, וחשד כי קיבל הטבות מהרשות המקומית ביותר מ-20 מיליון שקלים. רואים באמת שנבנה קניון מאוד גדול עם אלפי מטרים של מסחר, כאשר ראש המועצה לוחץ בעצם על יושבת ראש הוועדה המרחבית במטרה אחת לבטל לה את אלי השבחה של 21 מיליון שקל. הבוקר לוי וראש המועצה יורם שמעון עוקבו לחקירה במסגרת פרשת שחיתות ביישוב. הערב אנחנו מפרסמים כאן בפעם הראשונה הקלטות ומסמכים פנימיים של המועצה החושפים התנהלות מושחתת לכאורה. ובתמורה, ראש המועצה, פתאום אנחנו מגלים שאשתו הופכת להיות מנהלת השיווק, מנהל המטה שלו הופך להיות מנהל המנכ״ל הקניון. לטעמנו מדובר בחקירה מיותרת, ואנחנו מקווים שיסתבר מהר מאוד שאכן לא נפל רבב במעשיו של מרשים. וזה לא מסתיים כאן. במשטרה חוקרים פרשה נוספת, במסגרתה ניתנו הטבות בסכומי עתק לחברה המחזיקה בעיתון מקומי שמנהל אחד ממקורביו של שמעון. התמורה שראש המועצה מקבל מבעלי העיתון היא בעצם עיתון, אתה יודע, אומרים ביבי עיתון, אז אצלנו זה באמת עיתון של ראש המועצה שרק הוא מופיע. על פי החשד,
החברה קיבלה זיכיון למכירת שלטי חוצות בחינם ובלי מכרז. כך נשמע גזבר המועצה כשנשאל על כך בשיחה פנימית. גם הוא הבין כי מישהו כאן גזר קופון על חשבון הציבור. לא משאיר אותם, הפעם לא נפלתי במחינים. אז אין שום תשלום ושום הכנסה מזמן לבחרת בכלל? תראי, מה אתה חושב? אני סתם חושב לך סיפור? וואי, אז הם תמיד סמתים בחינם? תראי, אני לא יודע מי נותן, מה נותן, מי מקבל, מה מקבל. כרגע אין חוזה, אין הסכם, אין תשלום, אין תשלום. אין הזמנות חדומות. התנהלות המועצה תמועה עוד יותר כשמסתכלים על המסמך הזה. שמעון דורש כאן מהבעלים הקודם של העיתון להפסיק למכור את השלטים ולהחזירם למועצה מאחר שהפסיד במכרז ובבית המשפט. כשהעיתון נמכר למקורבו, היחס מהמועצה השתנה ב-180 מעלות. ויש מי שניסה להטריע אל ההתנהלות, מבקר את המועצה. אלא שכמו לכל חושף שחיתות, גם לה שמו רגליים. במקום לאמץ ולהיזהר, ראש המועצה פשוט מידר אותה, התעלל בה, התאמר בה, ניסה לקצץ את סמכויותיה, ניסה לפטר אותה, ניסה לעשות הכל כדי שהיא לא תוכל לעשות עבודתה. ואם ההתנהלות במבשרת נשמעת מוכרת, זה ככל הנראה משום שחלקה מייצגת דפוס ברשויות מקומיות רבות. נראה שזו לא הרשות האחרונה שאליה יגיעו חוקרי המשטרה. אז האם מדובר במקרה חד פעמי או שמא מדובר בשיטה קבועה, ואתה שאול אמסטרדמסקי מרחיב על כך? כן, מיכל. רמי לוי הוא כבר מזמן לא האיש שמוכר עוף בשקל. רמי לוי הוא אימפריה שנסחרת בבורסה ושווה יותר משני מיליארד שקלים. הסניפים של החברה שלו מוכרים סחורה בשווי של יותר מ-4 מיליארד וחצי שקלים בשנה. בשביל להגיע למספרים כאלה, רמי לוי היה חייב להפוך את עצמו בראש ובראשונה לאימפריית נדלן. לרשת שלו יש כבר 44 סניפים בשטח של 120 אלף מטר מרובע, והוא מתכנן לפתוח עוד 3 סניפים ולבנות מרכז לוגיסטי בשטח של 25 אלף מטר. בשביל לבנות כל כך הרבה וכל כך מהר, החברה של רמי לוי פיתחה שיטה. קודם כל בונים, אחר כך בודקים אם זה בסדר ומקסימום מכשירים בדיעבד. השיטה הזו הניבה לו כמה וכמה כתבי אישום על חריגות בנייה. באשדוד למשל, החברה לא טרחה לקבל רישיון עסק ופתחה את הסניף בלי לקבל טופס 4 שמאפשר להפעיל אותו. מבאר טוביה, החברה הואשמה שהשתלטה על שטח ציבורי, והיו חשדות לעבירות בנייה נוספות. ממבשרת ציון, במיקום שבו הפעילה החברה בעבר סופרמרקט גדול, היא ביצעה עבירות בנייה בהיקף של 1,000 מטר מרובע. העבירות האלה התגלגלו לכדי כתב אישום, ובסופו של דבר בית המשפט פסק נגד החברה. היות שהמניע הוא כלכלי, כך נכתב בפסק הדין על שיטת רמי לוי, יש להשית קנס כספי כבד הנמדד במאות אלפי שקלים. הקנס הזה הגיע ל-900 אלף שקל שיצאו מקופת החברה. אם פרטי החשדות שהותחו בפנה של לוי היום בחדרי החקירות של המשטרה התבררו בסופו של דבר כי נכונים, ייתכן מאוד שזאת תהיה הנקודה שבה שיטת רמי לוי חצתה את הגבול הדק שבין סתם עבירות בנייה לבין עבירות חמורות בהרבה. בתגובה לחקירות אגב, צנחה היום המניה של רמי לוי בבורסה בכ-6%. בכתבה שלפניכם כתב התחום הכלכלי צח שפיצן חושף הקלטה נדירה של רמי לוי מ-2013, במסגרתה הוא הודע בעצמו בקיומה של השיטה, בכך שקודם בונים ואחר כך מנסים להכשיר בדיעבד. הנה הכתבה. חקירתו של איש העסקים רמי לוי היום בחשד למרמה היא לא הפעם הראשונה שבה נקשר שמו לחשדות פליליים. גם הרשת שלו הסתבכה במשך השנים בשורה של עבירות בנייה. צריכים לאשר לך תוך חודש ולא מאשרים לך תוך שנה, ואתה מתכן לפתוח את העסק שלך תוך כמה חודשים, ועובדים מחכים, והסופר מחכה לפתוח אותו, ולפעמים יש לך ברירה, אתה אומר או לפתוח או לזרוק את ה-200 עובדים החוצה. על פי כתבי האישום, לרשת רמי לוי יש שיטה. קודם כל בונים, אחר כך פותחים את הסופר, ורק אז שואלים שאלות. אם הרשויות מתעצבנות וטוענות שיש חריגות בנייה, משלמים קנס או מסתדרים איכשהו עם הרשות. קחו לדוגמה את הסיפור הזה. בשנת 2006 הקימה הרשת סופר בשכונת הקסטל במבשרת ציון. בשנת 2008 ניתן גזר דין נגד הרשת, ולפיו יש להרוס את המבנה. אז ניתן. הרשת צפצפה על החוק, אז בשנת 2012 הוגש נגדה כתב אישום נוסף. כאן בית המשפט כבר התעצבן וחייב את הרשת בכנס של 900 אלף שקל. במסרת פשוט מאוד בא לשם היועץ משפטי חדש, כן. שרצה לעשות שרירים והלך, עשה דברים במעשה שבפרינציפ אליי, כאילו בגלל שאני רמי לוי, לא בגלל שהוא רצה לבוא ולהטיב עם הציבור. אני באופן אישי גם לא ידעתי שאני הכנסתי למקום שבסופו של דבר חלק מהמבנה
נעשה בו עבירה בנייה, לא על ידינו. על זה שמזכיר לנו. ועכשיו אנחנו בונים קניון חדש במבשרת, ובעזרת השם אנחנו נעבור לקניון החדש. והכל היסטוריה. אז רמי לוי עבר לקניון החדש במבשרת, והדברים ממש לא הסתדרו. במשך השנים, החברה שלו המשיכה בעבירות הבנייה. ביישובים רבים שבהם פתחה הרשת חנויות, באשדוד, בארטוביה, פרדס חנה, קרקור, צומת שילת ועוד, היא הורשעה בעבירות. ניתן לי במדינת ישראל 5,000 מקומות לעבודה במשך ה-20 שנה האחרונות ולא קיבלתי שקל אחד מהמדינת ישראל. אם היום פועלים בצורה נכונה ומביאים אותנו למצב כזה שהבירוקרטיה לא הייתה מתנהלת בצורה שהיא מתנהלת, אני חושב ש-99% מהעבירות שהחברה שלי עברה לא הייתה עוברת. בעיני רמי לוי, עבירות הבנייה של הרשת כנראה אינן חמורות. מעניין אם הגישה הסלחנית שלו חלחלה גם לעבירות פליליות הקשורות בעסקיו הנוספים. הוריקן אירמה החל להכות באמריקה, האי קי ווסט ספג מהלומה, העיר מיאמי נתונה בסופות וגשמים ומאות אלפים כבר בלי זרם חשמל. שרון וקסלר כאן איתנו באולפן, מיד תביא עוד עדכונים על נתיב הסופה וההתקדמות שלה. ונתן גוטמן שליחנו לפלורידה, איך אנחנו נמצאים מצד לוחות הזמנים של הסופה הזאת? כן, מיכל, למרות כל מה שאנחנו שומעים ולמרות כל ההרס הזה, אנחנו רק בהתחלת הסופה הזאת. מה שראינו עד עכשיו זה את המעבר הראשוני שלה מעל האיים הקטנים והחורבן הנוראי שהיא השאירה בקי ווסט, ואת ההתקרבות שלה, היא עדיין נמצאת מעל הים בעצם, את ההתקרבות שלה לדרום פלורידה, שכבר גורמת, רק בגלל השוליים של השערה, כבר גורמת לנזק העצום הזה במיאמי, להפסקות חשמל של מאות אלפי אנשים, להצפות, לרוחות מאוד עזות, כל זה לפני שהגענו למנה העיקרית, והמנה העיקרית תהיה רק לפנות בוקר לפי שעונכם, כאשר ההוריקן הזה יטפס לאורך מפרץ מקסיקו, לאורך החוף המערבי של פלורידה, ושם ימטיר את המשקעים שלו, שם יפגע עם הרוחות, ושם יגרום להצפות, כולל הצפות של עד 5 מטרים באזור העיר טמפה, שמתכוננת לאסון בקנה מידה גדול. אנחנו כבר יודעים בשלב הזה על 3 הרוגים כתוצאה מתאונות שנבעו מההוריקן הזה. הרשויות הבהירו שמי שלא התפנה עד עכשיו אין לו לאן ללכת רחוק, עדיף שימצא משהו קרוב, כי אסור כבר לצאת בשלב הזה. ושוב, ההיערכות היא בצד המערבי בעיקר של פלורידה, אבל גם הצד המזרחי סופג לא מעט נזק, וזה כבר התחיל וזה יתעצם בשעות הקרובות. בואו נראה בינתיים את הכתבה שהכנו על היום הראשון של הוריקן אירמה באמריקה. אירמה הגיעה, הסופה ההיסטורית החלה להכות את ארצות הברית ושרשרת האי מדרום פלורידה הייתה הקורבן הראשון. Look here to my left too, you can see some of the water out here. The water going over the bows of several sailboats already. ולמרות שיחלוף עוד זמן רב עד שתפגע ביבשה המרכזית, הנזק של סופת הענק הזו כבר מורגש. זה מה שקורה וזה רק ההתחלה. זו רק טעימה ראשונה מהוריקן אירמה שהתחזקה בחזרה לעוצמה 4 ומתחילה את ביקורה בפלורידה. קודם כל מרגישים את הרוחות והגשמים, אחר כך יגיעו גם ההצפות. מתחיל להיות פה כל האקשן, הכל כבר מתחיל להתפלות מים. מאתמול בלילה אנחנו כאן, כמו שאתם שומעים את הרעש, יש לנו כל מה שאפשר, אנחנו מסודרים פה לכמה ימים. אירמה תיאטאה קצת בחזאים, היא שברה מערבה ברגע האחרון, מעניקה הקלה, זמנית ולא משמעותית, למיאמי, אבל מעמידה את טמפה ואת הערים במערב בעין הסערה. השינוי בכיוון מעורר דאגה מיוחדת. בערי המערב נערכו פחות לסופה, היו מעט שעננים. כעת ברגע האחרון, אנשים מחפשים מקלט. We had mandatory evac yesterday at 3 p.m. My family chose not to evac. We are staying still. Stores are closed. Gas stations are closed, so no food, no water, nothing available. We're stupid. We should have come to the shelters a day or two ago, or we should have gone to Chicago on Monday, one or the other. So we tried South Fort Myers High, but it's filled. הסופה תגיע רק לפנות בוקר לפי שעון ישראל לאזורים האלה, אבל הנזקים כבר מורגשים, מאות אלפים כבר ללא חשמל, עד שתסתיים הסערה, הערכה היא שהמספר יגיע למיליונים. והרוחות, זאת תהיה הבעיה הראשונית. בעוצמה כזו, גגות יועפו ומבנים יהרסו. אחר כך יגיעו המים, עד 5 מטרים באזור טמפה. ההצפות בלתי נמנעות, מההרס הזה לא ניתן יהיה לחמוק. אנחנו בעין הסערה, הרוחות פה עזות מאוד.
קי ווסט שספגה הבוקר את הסופה יכולה לתת לשאר פלורידה רמז לגבי הצפוי. זו אינה שערה שניתן להתחמק ממנה או לזלזל בה. The president said, look, I will provide whatever resources you need. When I talked to him pretty much every day. But I said, here's the hardest thing in this one, is one, it's cover, it's impacting our whole state, and this storm surge is just life-threatening on the west coast and through the Keys. מי שעדיין לא עזב יצטרך למצוא מקלט במקום שהותו. אחרים כבר הגיעו צפונה, מקווים שיתרחקו מספיק מעין השערה, דואגים לגבי מה שהותירו מאחור. יש משפחה שדואגת בארץ? כן, הם דאגו מאוד, כן. המשפחה שלי בארץ, כן. דאגו, הם צלצלו אליי לפני זה, כן. אמרנו שאנחנו יהיה בסדר. When do you think you'll be able to get back home? I don't know. מדינת פלורידה מול איתני הטבע, הקרב הגדול מתחיל עכשיו. נתן גוטמן בפלורידה. שרון וקסלר, אנחנו איתך, וכמו ששמענו מנתן, אנחנו עדיין לפני הסי, ויש סכנות מטאורולוגיות רבות לאורך הנתיב. כן, קודם כל זה מדהים לראות את התמונות האלה, זה באמת עוצר נשימה. הסופה הזאת היא אדירה, ונתן הזכיר את זה, הסופה ברוחבה רחבה מכל פלורידה. אין מקום שיכול להימלט מפני הסופה הזאת. יש הרבה מאוד דברים שעלולים לפגוע מלבד הסופה עצמה, או בעצם מתרחשים בעקבות הסופה. אחד זה הטורנדואים שיכולים להתפתח מתחתה. דבר שני זה עוצמות הרוח האדירות. למעלה מ-200 קילומטר בשעה מנשבת הרוח. זה רוח שפשוט מעיפה כמעט כל מה שיש בדרכה. כמויות משקעים שירדות. נחשולי המים. נחשולי המים. נחשולי המים זה הבעיה הכי גדולה. זה ממש נראה כמו צונמי, רק שאין את המקור האחר של רעידת אדמה. המים פשוט עולים ועולים ועולים ומעלים את המפלס, ולכן אומרים לאנשים תעלו למעלה, אבל לא למעלה מדי, כי למעלה מדי יש את הרוחות החזקות. נכון לעכשיו, המכה החזקה ביותר עם הים היא דווקא הצד המזרחי. נשמו לרווחה שם ששמעו שהנתיב יהיה לאורך הצד המערבי. הצד המזרחי עכשיו תחת מתקפה, רוחות ערות, גלי הים עולים שם. אנחנו רואים את זה היטב בתמונת הלוויין. אבל מה שיקרה עוד מעט, את רואה שהרוחות נעות ממזרח למערב. מה שיקרה עוד מעט, שזה לא ממש עוד מעט, זה עוד 4-5 שעות. כל הדבר הזה ימשיך לנוע צפונה לאורך הצד המערבי, ואז המכה הכי גדולה תהיה בטמפה וכל הצד המערבי, וכל מה שראינו במיאמי יהיה כלום לעומת מה שצפוי בצד המערבי. תודה רבה, שרון. תודה. עניין אחר, צילומי לוויין חושפים היום את ממדי ההרס שנגרם בתקיפת המתקן הכימי בשבוע שעבר בסוריה, ובמקביל נחשפות תמונות שמעידות לכאורה על הספקת נשק ישראלי לסוריה. עם הדיווח כתבנו בצפון, רובי המרשלג. אחרי שנים שבהן ישראל מתעקשת שהיא מעניקה לסורים אך ורק סיוע הומניטרי, מגיעות בסוף השבוע התמונות הבאות. קבוצת מורדים ככל הנראה מצבא סוריה החופשי, שעל פי פרסומים זרים ישראל נמצאת אימן בקשר, יורים רקטות לעבר מעוזי דאש באזור דרעה, לא רחוק מהגבול עם ישראל. بعد رصد تحركات الدواعش وتجمعات لهم تكون فرقة احرار نوا بدك الدواعش براجمة الصواريخ الله اكبر والعزة لله حكيت معنيين لفي هاتر שמפרסם את הסרטון מגיע כאשר הם פורקים את ארגזי התחמושת מטנדר. כאן אפשר להבחין בכיתוב בעברית רקטות 107 מילימטרים. האתר שחושף לכאורה את הנשק הישראלי על אדמת סוריה מציג תמונה שנלקחה מצילומי השלל לאחר תפיסת אוניית הנשק האיראנית שנעצרה ב-2009 בידי חיל הים. הנה לכם מזרח תיכון חדש, נשק איראני שיועד לחיזבאללה, שני האויבים המרים של דאש וגם של ישראל, נורה לעבר עמדות הארגון לאחר שנמסר לכאורה מישראל למורדים. ולתוך ציר הרשע הזה נכנס היום מידע מטריד שמעביר ראש השב"כ נדב ארגמן לשרי הממשלה, ולפיו למרות המצוקות האזרחיות, חמאס מוסיף להשקיע משאבים בהיערכות לסבב הלחימה הבא מול ישראל, ושולח זרועות גם ללבנון. חמאס מעמיק את קשריו האסטרטגיים עם הציר השיעי בהובלת איראן ומבסס מאחז בחסותה בלבנון, מספר ארגמן לשרים. كامل الحلف الموجود من الجيش العربي السوري واخواننا الروس والايرانيين وحزب الله هو جزء لا يتجزا ونحن كما يقولون انه مش مخبيين بالاصل نحن موجودين على كل الساحه السوريه ولصاد يتطاروت حزب الله بهسجاب بسوريا متبرسمات اليوم تمنونات של אביאן ישראלי שחוספות את מימדי ההרס לאחר התקיפה שמיוחסת לישראל בשבוע שעבר של מתקן לייצור נשק כימי בסוריה. طيران العدو الاسرائيلي اقدم فجر اليوم على اطلاق عده صواريخ من الاجواء اللبنانيه. بتمنونات افشار لافخين بمبني يصور واخصنه שנفجئوا ولو فقط مدريد بسوللات لي اس 400 روسيين لميدين على خشيبوته של المتكان שנמצא כ-250 קילומטרים מגבול הצפון.
אז כאמור, ראש השב"כ אומר היום שחמאס מעמיק את הקשרים עם הציר ראשי בהובלת איראן וגם מבסס מאחז בלבנון תחת חסות איראנית. גל ברגר, גם בחמאס, גם שם מאשרים שיש שיפור ביחסים עם טהרן ושהסיוע האיראני נמשך. נכון, תראי, קודם כל הפלירט הזה בין חמאס לבין האיראנים נמשך כל העת, אבל לאחרונה מצטברים עוד ועוד סימנים. למשל, חודש שעבר משלחת בחירה בחמאס ביקרה בטהרן, נפגשה גם עם משמרות המהפכה, גם עם אחד מיועציו של המנהיג העליון חמינאי, והם דנים שם בפגישות האלה בהגדלת התקציב האיראני לחמאס. הסימן השני, סאלח אל-ערורי, בכיר חמאס שעזב את קטאר, עבר לדחיה בבירות, שם הוא נמצא תחת ההגנה והחסות של חיזבאללה, בין החסות של האיראנים. ויחיא סינואר עצמו מדבר על כך עם עיתונאים בעזה רק לאחרונה, שאיראן היא התומכת הגדולה ביותר לזרוע הצבאית של חמאס, גם בנשק וגם בכסף, והיחסים מתחילים לחזור למסלולם. כרגע סינואר ומשלחת מחמאס נמצאים בקהיר, ואני יכול לספר לך שבקהיר, לפי פרשנים מצרים, מוטרדים מאוד מההתקרבות הזאת שבין חמאס לבין האיראנים, ואומרים לנו גורמים ברמאללה, סינואר, יחיא סינואר, מנהיג חמאס בעזה, הוא למעשה טירון פוליטי. הוא מנסה מצד אחד להתקרב לאיראנים, מצד שני להתקרב למצרים, והוא יפסיד בסופו של דבר את שני הצדדים. גל, תודה רבה לך על הדברים. והיום החל השבוע השני של סבב החקירות הנוסף בתיק 3000. כתבנו רועי ינובסקי, אתה נמצא בלהב 433, והיום נוספו עוד שמות לרשימת החשודים, ושוב מדובר במקורביו של השר שטייניץ. כן, מיכל, שוב מקורבים של השר שטייניץ נחקרים בעזרה במסגרת הפרשה הזאת. היום שני שמות נוספים מגיעים לחד. אחד מהם הוא פעיל ליכוד, איש עסקים שמקורב מאוד לשר. השני הוא יועץ שעבד איתו מתי ששטייניץ היה שר האוצר. כולם נחקרים בעקבות עדות עד המדינה מיקי גנור ונחקרים אחרים בסביב הזו של שטייניץ. וצריך לומר, מאז תחילת גל המעצרים הנוכחי נחקרו כבר 5 ממקורבי שטייניץ. חשוד נוסף שמגיע לכאן היום שוב הוא מודי זנברג, הוא מגיע לכאן ממעצר בית. הוא חשוד בקבלת שוחד כ-100,000 שקלים בעת שהיה בתפקידו כיושב ראש קרן היסוד. המשטרה טוענת שהוא ניצל את מעמדו כדי לקדם את העסקים של מיקי גנור בתפקידו כיושב ראש קרן היסוד. זו הסיבה שהוא חשוד בשוחד, מגדירים את מעמדו שם כמעמד של עובד ציבור. מה לגבי השר שטייניץ עצמו? המשטרה צפויה לבקש מהיועץ המשפטי לממשלה אישור כדי לזמן אותו לעדות בשלב ראשון. כרגע טרם התקבלה הבקשה ועל הערכה שזה צפוי לקרות ממש בקרוב. תודה רבה רועי. ובעוד משפחת נתניהו מקורביה מדברים על חמגשיות ואוכל של בית חולים, יהיה מי שיאמר שמדובר בפסגת הקולינריה הירושלמית. אוריה אלקיים עם טעימה מהמנות המפוארות שהוזמנו לרחוב בלפור, ובהכנת הכתבה הזאת צייה גם שירה הדס נקר. הנה. אני רוצה לשאול אתכם, מי אכל את הכמויות העצומות של האוכל הזה? 359,000 שקלים, זה הסכום שעל פי החשד הוציאה משפחת נתניהו על הזמנת מזון יוקרה. בעוד במשפחת נתניהו מקפידים להשתמש במילה חמגשיות, הולכת ומתבהרת התמונה. מדובר בארוחות פאר של שפים בינלאומיים שעלותן אלפי שקלים. תקשיבו, אני אכלתי מהחמגשית הזו. האוכל שבערך דומה לו זה מה שאוכלים בבית חולים. אוכל של בית חולים, ובכן נראה שהכל עניין של סטנדרטים. לצד העוגות שככל הנראה לא תמצאו בקפטריה של בתי החולים, מוצא גם תפריט עשיר של אוכל משובח. והנה עוד מסעדה שממנה נהגו להזמין במשפחת נתניהו, מחנה יהודה של אסף גרנית. המנה הציונית ושבו דגים לגבולם ב-136 שקלים, ומנת הסשימי רודפת הצדק, שלפיה הגונב מגדיו פטור ב-64 שקלים, מעידות כי גם המסעדה הירושלמית הזאת לא בדיוק שווה לכל כיס. ויש גם מסעדה שממנה לא הוזמן אוכל לבלפור, אך ראש הממשלה נתניהו נהנה לשבת בה עם אביו המנוח ועם רופאו האישי. מסעדת קבליר שהספיקה בינתיים לסגור את שעריה, אך בעל הבית דידי בן ארוש נשאר עם בטן מלאה. הוא ישב כמה פעמים במסעדה עם הרופא שלו, עם דוקטור ברקוביץ', ותמיד דוקטור ברקוביץ', הרומני הקמצן, היה משלם עליו. ביבי היה מזמין את כל המסעדה ואשתו, וברקוביץ', מה זה קמצן שתביני? כן, היה מוציא את הכסף בכוחות האחרונים. לא היה לו כוח להושיט את היד לכיס.
ולמרות יוטת כתב האישום, במשפחת נתניהו מאמינים כי הדברים יראו אחרת לאחר השימוע. בינתיים מוסיפים להאשים את העובד לשעבר מני נפתלי בביצוע ההזמנות. וראש הממשלה יוצא ערב לביקור באמריקה הלטינית, ובסוף השבוע יגיע לניו יורק, שם יפגוש את הנשיא טראמפ. אמיר בר שלום, כתבנו המדיני, מצטרף אלינו משדה התעופה. ואמיר, ראש הממשלה לא מתייחס היום בישיבת הממשלה לכתב האישום או לחקירות בעניינו, מתמקד כצפוי בביקור עצמו. בהחלט אפשר לומר שראש הממשלה ורעייתו שמצטרפת אליו יוצאים לביקור הזה בדרום אמריקה, כאשר מסביב יהום הסער. ראש הממשלה אמור בשבוע הקרוב לפגוש ארבע ראשי מדינות, ארגנטינה, פרגוואי, קולומביה ומקסיקו. הכותרת של הביקור הזה באמריקה הלטינית, בעיקר עסקאות כלכליות. לראש הממשלה מתלווה משלחת של אנשי עסקים מתחומי מים, חקלאות, סייבר וביטחון פנים. בכל אחת מן המדינות אמורה המשלחת הזאת, המשלחת העסקית, לקדם עסקאות עם ישראל. בסוף השבוע אמור להגיע ראש הממשלה לניו יורק, שם למעשה יתחיל הפרק המדיני. יום שני מתוכנית פגישה עם הנשיא טראמפ בניו יורק. אגב, עדיין לא ברור האם הנשיא טראמפ יפגוש אחר כך את מחמוד אבס אבו מאזן, שנמצא גם הוא, יגיע גם הוא לניו יורק לקראת עצרת האום. יום שלישי, הנאום של ראש הממשלה נתניהו בעצרת האום, פורום שהוא מכיר היטב, אוהב מאוד, וכנראה בעיתוי הזה אוהב גם יותר לנוכח מה שקורה כאן בארץ. כן, נמשך את הסערה סביב פרסום הקריקטורה בעלת הניחוח האנטישמי שפרסם בנו של ראש הממשלה יאיר נתניהו, וגם מסיר אחר כך. עמיחי שטיין מספר על השתיקה מצד ראש הממשלה וסביבתו, ועל מי הוא אותו ג'ורג' סורוס, המיליארדר שכיכב בקריקטורה שירדה. זו לא מסיבת עיתונאים, אבל תודה ששאלת. שלום. יומה אחרי סערת פוסט הפייסבוק של יאיר נתניהו, שמתאר את האנשים המפעילים את מני נפתלי, ובראשו המיליארדר ג'ורג' סורוס, משפחת נתניהו שומרת על שתיקה. אפילו התקשורת שהוזמנה כבדרך קבע לישיבת הממשלה השבועית, הוכנסה באיחור, אולי במטרה למנוע ממנה לדבר עם שרי הממשלה. גם מפרסם הפוסט עצמו יאיר נתניהו, הסתפק בתגובה קצרה. אני כתב בתאגיד, מה העניינים? מנהל קבוצת הפייסבוק שבה פורסמה במקור התמונה שהוא עתקה, סירב לדבר איתנו ומסר שהוא אינו מדבר עם התקשורת הבולשוויקית. התגובות לקריקטורה חרגו מעבר לגבולות ישראל. האתר האנטישמי הדיילי סטרומר חגג את פרסום הקריקטורה וכינה את יאיר נתניהו אך לא פחות. מנהיג הקוקלקס קלן לשעבר דיוויד דיוק שיתף את הפרסום בטוויטר וכתב, פשוט מדהים, פשוט וואו. מה שעורר את הסערה בקריקטורה היא העובדה שג'ורג' סורוס, המיליארדר היהודי-הונגרי בן 86, הוא שמפעיל את כולם ושולט בהם. It looks to me like in a number of situations you can take a position against a currency or make a statement and the whole country falls apart. Well, it's a tremendous sense of responsibility actually. סורוס עצמו נולד בהונגריה ב-1930 בשם ג'ורג' שוורץ. כשהשתלטו הנאצים על הונגריה ב-1944, התחסתה משפחתו לנוצרים, והוא עצמו חילק צווים של החרמת רכוש יהודי. Was it difficult? Not at all. I was 14 years old. And I would say that that's when my character was made. In what way? That one should think ahead, one should understand and anticipate events. את עונו העיקרי, 25 מיליארד דולר, עשה ממסחר במטבע החוץ, מה שקנה לו שם גנאי של מניפולטור ומי ששולט בעולם. וכמו כל מיליארדר, סורוס תורם לארגונים ופוליטיקאים שמייצגים את הרחב. קרן מכון החברה הפתוחה שהקים תרמה לארגונים בעלי גישה ליברלית ולמועמדים מטעם המפלגה הדמוקרטית בארצות הברית. We need people like George Soros, who is fearless and willing to step up. ביולי השנה פתחה ממשלת הונגריה במסע השמצה נגד ג'ורג' סורוס, שיצא נגד מדיניות ההגירה של המדינה. מפלגה השלטת תלתה שלטים בגנותו של סורוס, ובהם נכתב אסור שהוא שיצחק אחרון. אגב, ממשלת ישראל סירבה לגנות את הקמפיין. גם כאן בישראל, מסמכים שנחשפו בשנה האחרונה הצביעו על תרומות של סורוס לארגוני שמאל, כדוגמת עדאלה העולם, וגם ארגונים כמו בצלם, שוברים שתיקה, מחסום ווטש והקרן החדשה לישראל. Stand up for it and I think we shall prevail. יש כאלה שיראו בו נדבן ופילנטרופ, ובין האנטישמים הוא יחשב ליהודי ששולט בעולם. דמותו של סורוס תמשיך להיות דמות שנויה במחלוקת, והקריקטורה שפרסם יאיר נתניהו ככל הנראה לא תשנה דבר.
עכשיו לסיפור הבא, צהרון בהוד השרון העסיק סייעות מחליפות מהמגזר הערבי. קבוצות הוואטסאפ געשו, ההורים לחצו, העירייה ומפעיל הצהרון נכנעו והבטיחו להשתדל שלא להעסיק מחליפות ערביות, ואם אין ברירה, אז לפחות לא בלבוש מסורתי. כתבנו לענייני חינוך לירן חוג'יינוף עם הסיפור. בצהרון, בגן עירית, בהוד השרון, הרימו דגל לבן. הבנתי שיש איזה נועה לגבי מחליפות מהמגזר הערבי. מהיום אין מחליפות מהמגזר, ויהיה לכם צוות קבוע. הלחץ של מקצת ההורים עשה את שלו. כך נראתה בשבוע שעבר קבוצת הוואטסאפ של ההורים, אחרי שגילו שלצהרון של ילדיהם הגיעו שתי סייעות מהמגזר הערבי. היו היום שתי ערביות בצהרון, ולדעתי זו פעם אחת יותר מדי. בגלל שהן ערביות או כי היו מחליפות? חד משמעי, בגלל שהן ערביות. נראה לי זאת המנקה. חשוב להדגיש, היו גם תגובות אחרות. הרשה לי להזדעזע מאמירה גזענית ומכוערת במיוחד. כואב לי מאוד שאתה מרגיש כל כך נוח לומר דברים בפרהסיה. הלבוש המסורתי של הסייעת, גם הוא הטריד מאוד את ההורים. הבת שלי עשתה פיפי במיטה וקמה בלילה ואמרה, אבא, אני מפחדת מהאנשים הזרים עם הבגדים השחורים. כמה מן ההורים פנו לחברה המפעילה את הצהרונים בעיר, אחד האבות שהשתתף בפגישה כתב את שסוכם. סוכם, היה והמחליפה תהיה מהמגזר הערבי, היא לא תלבש בגדים שחורים. בחברת הצהרונים ובעיריית הוד השרון מכחישים את הדברים וטוענים, הפנייה המתוארת בכתבה הוצאה מהקשרה ויצרה מצג שווא של מציאות בדויה. לא נסכים לתת יד לגילוי גזענות ואפליה. יודגש כי בניגוד לטענות מועסקות בצהרונים כ-19 עובדות לא יהודיות. מן ההקלטות שבידינו משיחה של אחת האימהות עם מוקד החברה המפעילה את הצהרונים, מתבררת מציאות אחרת. אנחנו מסתדרים שלא יהיו שם המחליפות ערביות. יהיה איזה מחסור בית, צריך להיות בת מהמגזר הזה, יעדכנו אותה לגבי הלבוש. לא, מה יעדכנו אותה? אני פשוט לא כל כך מבינה. לגבי הבגדים השחורים, מה שאמר? הצהרונים בהוד השרון תמונת מצב עגומה. יש מי שמעדיפים שלא יהיו סייעות ערביות, ואם מוכרחים שהם יהיו, אז עדיף שלא יראו את זה. עכשיו על עוד רצח של אישה במגזר הערבי. היא במנעה, בת 35, נרצחה בצהריים במג'ד אל קרום. הרקע לפי שעה אינו ידוע והיורה נמלט. כתבנו ניצן גלוסמן, אתה ליד הזירה במג'ד אל קרום. מה אומרים במשטרה באשר לסוגיית המניעה? ערב טוב, מיכל. המשטרה לא יודעת הרבה בשלב הזה על מה שאירע כאן, על הנסיבות. האדם שירה למוות בהיבה מנה, בת 35, תושבת מג'ד אל קרום, עדיין מסתובב חופשי. זה קרה בשעות הצהריים, כאשר מנה עשתה דרך קצרה ברגל מגן הילדים שהיא עבדה בו אל ביתה. הרוצח ערב לה, ירה בה מספר יריות ואז נמלט במכונית. מנה התגרשה לפני כמה ימים בפעם השנייה. על פי החשד לעובדה הזאת יש קשר לרצח הזה. ובאשר לסטטיסטיקה, מיכל, 13 נשים נרצחו מתחילת השנה בידי קרובי משפחתן, או על רקע משפחתי. אפשר שגם המקרה הזה הערב כאן, אחר הצהריים כאן במג'ד אל קרום, מצטרף לסטטיסטיקה המאוד מאוד עצובה הזאת. מיכל. תודה רבה, ניצן. הסלמה במאבק על העיר ערד, מי ישלוט בעיר ומה יהיה צביונה. אמש עד השעה 5 בבוקר מהומה בהתקהלות שלא הייתה כמותה של יותר מ-1,500 איש. מהצד האחד יותר מ-1,000 חסידי גור, מהצד האחר כמה מאות מתושבי ערד הוותיקים, המאשימים את השר ליצמן שהוא עושה הכל כדי לשלוט בעיר וגם להפוך אותה לחרדית. אסף פוזיילוב עם תמונת המצב משם. זו מפת ההשתלטות של גור. יש פה מיקום של מקוואות, של גני ילדים, של בתי ספר, של בתי כנסת, כל מקום שלכאורה הם אמורים לרצות אותו ושייטיב עם עם החיים שלהם. זה השלט שהחל הפעם את המהומה. והרחוב השקט הזה הפך אמש עד כמעט 5 בבוקר לשדה קרב. כמה אברכים הבעירו צמיגים בחצר הבית הזה, מיד אחר כך התקהלו כ-1,000 אברכים ועוד כמה מאות תושבי ערד הוותיקים דוחפים ומקללים. זוהי עוד עליית מדרגה במאבק ההדדי הנמשך על צביון העיר.
את המאבק, אומרים תושבים ואומר ראש העיר, מנהל השר ליצמן מחסידות גור, שמפעיל לחץ כבד גם על המשטרה. מיעוט של 15% שמהווה כתות חרדיות, משליט את רצונו בגלל שהשלטון מאפשר לו. ממשלת ישראל לצערי פתחה את רגליה כמה שהיא יכולה וקצת יותר, וליצמן הפך להיות מנכ״ל המדינה. המשטרה עושה כאן אכיפה סלקטיבית חד משמעית. דבר ראשון, אנחנו עדים לביקורו של ליצמן, שר הבריאות של מדינת ישראל, באופן מאוד תחוף. מה שנראה תמוע, הוא מגיע לבקר את מפקד תחנת משטרת הרד, יושב ומדבר עם קציני משטרות בארץ. המאבק הזה מסלים מאז נבחר לפני כשנתיים ראש העירייה ניסן בן חמו, שבנה קואליציה בלי חרדים. אתמול המשטרה הגיעה בכוחות מתוגברים, אבל תבינו, צמיגים בוערים לחצר בית, איומים, כללות, שוטרים שקיבלו מכות, ופה משטרת ישראל הייתה צריכה להיות הרבה יותר נחושה, אבל צריך להבין פה דבר אחד ברור, שלא נכנה לא לאלימות, לא לבריונות, והניסיון פה להלך אימים עליי, על העירייה ועל התושבים, לא יצליח. בפגישה הראשונה שלי עם ראש עיר, הוא אומר לי לא פחות ולא יותר, אני אתן לך מה שאתה רוצה, אבל תתחייב לי שחרדים יותר לא ילבואו לרד. זה אנטישמיות. המשטרה עצרה הבוקר שלושה חשודים בהתפרעות והעברת צמיגים. מעצרו של חשוד נוסף הוארך היום ביומיים. במהלך כל היום ניסינו להשיג את תגובת חסידי גור. לאחר התייעצות עם רבותיהם, סירבו להגיב. מהמשטרה נמסר בתגובה, המעצרים והפעילות של המשטרה מדברים בעד עצמם. המשטרה לא מתערבת בסכסוך, אלא שומרת על הסדר. הימים ימי סליחות. בחגים הקרובים מדברים על חשבון נפש ושבט אחים יהודים גם יחד. כל עוד לא יביעו הצדדים אפילו שמץ של רצון לפשרה, מלחמת היהודים בערד תימשך. בניה של גילה אוחיון זכה לברכה טוענים כי אימה מושפזה בשל דלקת בדרכי השתן, אולם נפטרה אחרי בדיקת CT כתוצאה מרגישות לחומר הניגוד. עכשיו הם תובעים את בית החולים ברזילי בגין רשלנות רפואית. ראש תחום הבריאות קטי דור מביאה את הפרטים על מה שקרה שם. גילה אוחיון הייתה בת 49 במלוא כוחה. היא גידלה 4 בנים לבדה, עבדה במרץ כדי לפרנס אותם היטב, ושמרה תמיד על אופטימיות ושמחת חיים. הייתה בת 49 כשלקטה בדלקת בדרכי השתן. הגיעה לבית החולים ברזילי ושם הושפזה. על מה שקרה אחר כך אפשר לקרוא בתביעה שהגישו בניה. אמא שלי הייתה בריאה בסך הכל, נכנסה למקום שאמור להגן עליה ולשמור עליה, וממנו היא לא יצאה חיה, איך שאומרים. על פי כתב התביעה, באה גילה ביום חמישי לבית החולים, מסתובבה, הלכה, אכלה, ורק ביום ראשון נשלחה לבדיקות. אחרי בדיקות אולטרסאונד, שלחו אותה לבדיקת CT בחשד לתסחיף ריאתי. הגיליון הרפואי של גברת אוחיון לא מסביר מדוע היא הופנתה לבדיקה הזאת. באופן חד משמעי, קובע המומחה מטעמנו בחוות דעתו שלא היה מקום לבצע את הבדיקה. Okay. זאת הייתה בדיקה מיותרת. לטענת הטובים, ההפניה לסיטי לגילוי התסחיף הריאתי ניתנה לה בטעות. לא הייתה עליה חתימה של רופא, וכתוב שם שמדובר בגבר בן 49 שיש לו גם חום. לגילה לא היה חום. הנה זאת ההפניה. ככה קיבלנו. ללא חתימת רופא. ללא חתימת רופא. אותה בדיקה הזריקו לגילה חומר ניגוד, והיא פיתחה על פי כתב התביעה תגובה אלרגית. בבדיקה המיותרת הזאת קיים סיכון שנותנים חומר ניגוד. היא יכולה לגרום לחנק. האדם מתלונן על כך שאין לו אוויר, וכך היא אמרה לילדיה, חסר לי אוויר. כאשר אליי אחי הקטן, הוא היה בזמנו בין 14 ו3 חודשים. אמרתי לו, אוקיי, עכשיו כל זה ברקע, אני שומע את אמא שלי צורחת. פה אני לא רוצה למות, צורף לי, כואב לי, ואז הוא אומר לי, אוקיי, אמא התמוטטה. לטענת בניה של גילה לא נתנו לה בבית החולים אדרנלין ולא הנשימו אותה. עבר זמן רב לטענתם עד שטיפלו בסימפטומים. כל רופא שתשאלי אותו יגיד שהדבר הראשון שצריך לעשות זה מתן אדרנלין, כי על פני הדברים מדובר בתגובה אלרגית. עוד טוענים הבנים כי משום מה יש שני דוחות של סיכום מחלה בפרש של שבוע, השני עם תוספות. וכמו שרואים, מבנה סיכום המחלה הוא כזה שהוא משמש כתב הגנה ולא סיכום מחלה.
ועדת בדיקה של משרד הבריאות קובעת כי הצוות המטפל לא העריך נכון את המשמעות של מצבה הרפואי, היה מקום למאמץ רב יותר ולשקול את העברתה לטיפול הנמרץ. המשפחה טוענת כי גילה אוחיון מתה בעקבות טיפול רשלני. הייתה לנו אמא שהיא גם חברה, גם אחות, גם דודה, גם אבא, גם סבא, גם סבתא. היא הייתה פסיכולוגית שלנו, היא הייתה כתף שלנו. בבית החולים ברזילאי נמסר כי לצערם אכן התרחש המקרה בבית החולים. גברת אוחיון, אומרים ברזילאי, לא העידה על רגישות לחומר הניגוד. כשחשה ברע, טופלה מיד, אבל לצערנו נפטרה. בוצע תחקיר והוקמה גם ועדת בדיקה של משרד הבריאות. שאר הפרטים יידונו בבית המשפט. עכשיו על התפרצות ליסטריה בדרום שמקבלת ממדים טרגיים. שתי נשים בהיריון עברו הפלה בעקבות הידבקות בחיידק, וקטי דור, ראש תחום הבריאות, את מביאה את הפרטים. בינתיים זה רק בדרום. מה הממדים המדאיגים של התופעה? נכון, במשרד הבריאות אומרים שלא זכורה כזאת התפרצות של היסטריה, ואנחנו מדברים על התפרצות באזור הדרום, בעיקר בקרב האוכלוסייה הבדואית. אכן שתי נשים בהיריון הפילו כי הם נדבקו בחיידק הזה. 15 בני אדם הושפזו, שניים בטיפול נמרץ בסכנת חיים. זאת אומרת שאלה מקרים, מקרי הקצה מה שנקרא. ייתכן שיש עוד עשרות מקרים שהם קלים ולא יודעים עליהם. נדבקים בעיקר... סימנים לזיהוי? יש כאבי בטן, יש חום, לפעמים זה נראה כמו שפעת, אבל לפעמים באמת במצבים כשהמערכת החיסונית היא מוחלשת, זה יכול להגיע למצבים חמורים, בעיקר באמת הסכנה לנשים בהיריון, וכאמור, שתי נשים באמת כבר הפילו, נדבקים זה במזון, זה יכול להיות בבשר, בעוף, בפירות, בירקות, ולכן במשרד הבריאות אומרים, הם חוקרים אגב כבר כמה שבועות, מנסים למצוא את המקור, והבעיה היא שלא מוצאים את המקור, ואומרים, תקנו בשר ועוף וירקות רק במקומות שעוברים בקרה, פיקוח. אחרת אפשר באמת להידבק בחיידק הנוראי הזה. תודה רבה על הדברים, קטי. תודה. אחרי שבאו לצפות בהריסת בית המחבל שרצח את ביתם בפיגוע הדריסה בשכונת ארמון הנציב בירושלים, בני משפחתה של שיר חג'אג' ממשיכים במאבקם. היום הם באו לבית המשפט כדי לבקש ליצור תקדים שיאפשרו להם להיות צעד בהליכים המנהליים לשלילת תושבות של קרובי משפחתו של המחבל. נופר משה, כתבתנו, ליוותה אותם לדיון. בחדר הדיונים הקטן בבית הדין לעררים בירושלים... הצטופפו היום הוריה שסגן שיר חג'אג' זכרה לברכה עם משפחתו של המחבל שרצח אותה. לא ייתן להם לראות אותי בוכה. הם מחייכים, הם עומדים ומחייכים. היום מתנהל הדיון בבקשה התקדימית של המשפחה שאומרת, תנו לנו להיות צד בהליכים המשפטיים לשלילת התושבות של בני משפחת המחבל. לא אגיד לך שאין לי דפיקות לב, אבל אני לא מפחדת מהם. הם צריכים לפחד מאיתנו, אני לא מפחדת מהם. הם לא, והאנשים האלה יגורשו מהמדינה. לא יעזור, אנחנו היום מתעסקו עם המשפחה לא נכונה. האירוע התרחש קצת לפני השעה 13:30, כאשר קבוצה של צוערים מבה"ד 1 מגיעה לנקודת התצפית במסגרת תרבות יום א'. סגן שיר חג'אג' נרצחה לפני 8 חודשים בפיגוע בתיילת ארמון הנציב. המחבל, פאדי אל-קומבר מג'אבל מוקאבר, דרס למוות את שיר ועוד 3 צוערים וחוסל במקום. שר הפנים החליט לשלול את התושבות של בני משפחתו. הם הגישו ערעור על ההחלטה, ועכשיו משפחת חג'אג' רוצה גם כן להשמיע את קולה באופן רשמי בבית המשפט. אני אומר, אם היו עושים את זה לפני 20 שנה, אתם לא הייתם מכירים אותנו בכלל, לא היינו בכלל בעניין הזה. אנחנו לא נוותר, אני אומר לך, אנחנו לא נוותר, ואנחנו רוצים למנוע את הרצח הבא, זה כל העניין. מלבד המשפחות, לדיון המתוח הגיעו גם ארגון הימין אם תרצו שמלווה את משפחת חג'אג' והמוקד להגנת הפרט שייצג את משפחת המחבל. אנחנו רוצים ליצור פה מאזן נעימה, ליצור פה הרתעה אמיתית. כרגע אין, ופה באה אם תרצו ואומרת לא, אנחנו נחזק את הכל, אנחנו נביא את הציבור, אנחנו נבוא למשפט, אנחנו נהיה צד נגד המשפחת שלך, מר מחבל בפוטנציה. לפני כמעט חצי שנה הצטרפו מירב והרצל חג'אג' על כוחות מג"ב לצפות באטימה של בית משפחת המחבל. אחר כך החליטו להיאבק גם על ביטול מעמד התושבות שלהם. הוא גדל אצלהם, זה החממה. למה אצלי לא יצא מחבל בבית? למה בבית שלך לא יצא מחבל? הרי הם לא מגינים פה על איזה פלסטיני שהמדינה גזלה את האדמה שלו, או שאני לא יודע מה. את זה אני מקבל, אנחנו לא שונא ערבים ואנחנו לא שונא מוסלמים. אבל יש פה אנשים שהם תומכים בטרור בפירוש. נציגת המדינה אמרה היום בבית המשפט כי אין לה התנגדות עקרונית לבקשת משפחת חג'אג'. בימים הקרובים תינתן החלטה. אם יחליט בית המשפט להיענות לבקשה,
זאת תהיה הפעם הראשונה שבה משפחה שקולה תעמוד פנים מול פנים מול משפחה של מחבל בהליך מינהלי. וזה לא עניין של נקמה. יש פה עניין שאני מאמינה שזה יש פה עניין הרתעתי. שמחבל הבא שיקום לעשות משהו, יחשוב פעמיים. הוא ידע שזה לא, הוא עשה מה שעשה, ואז המשפחה שלו מקבלת כספים, ויושבים בשקט, וחיים את החיים הטובים. הוא ידע שהמשפחה שלו הולכת לעבור עכשיו מסלול קשה מאוד. עכשיו נעבור לפרק המגזין ולסדרת הכתבות החדשה שלנו, הפילים הלבנים. ברחבי הארץ יש מאות מבנים נטושים, מבני ציבור, מפעלים, אפילו בתי כנסת שהזנחתם היא לא רק מפגע סביבתי, אלא גם בעיה כלכלית. בכתבה הראשונה בסדרה יצא יובל אגסי לבדוק אם ישראל צפויה ללכת בדרכה של ארצות הברית, שמאז המשבר הכלכלי ב-2008 התמלאה באלפי קניוני רפאים. האם מרכז הקניות הישראלי המוכר לנו עומד להיות פיל לבן? תחקיר דרור אמסטר. כשמדברים על פיל לבן, קודם כל מדברים על דבר גדול, דבר מסיבי. מדברים בעצם על דבר גדול, מסיבי ומיותר. ובדרך כלל גם דבר גדול, מסיבי ומיותר שעלה הרבה כסף. מפה. שלום אדוני. הנה, שם יש מישהו. שוק הקרמל בתל אביב, אחד ממתחמי הקניות התוססים בישראל, מושך אלפי מבקרים ביום. הם יורדים מהמלון, מסתובבים עם בגד ים, עם מגבת עליהם, חוויה שאפשר לעשות את זה בטח במקום סגור. אין ויכוח על כך ששיפוץ תשתיות ביוב וריצוף מחודש יעזרו לו מאוד, אבל לעירייה וליזמים יש תוכניות גדולות הרבה יותר. 10 ו-17, 27. להרחיב את מתחם השוק ולבנות בו מאות יחידות דיור, שטחי מסחר, מלונות ומשרדים, חניון תת-קרקעי וגג שיהפוך את השוק למעשה לעוד קניון ענק. נחמד, נעים, למה לשנות את זה? לסוחרים בשוק יש סיבה טובה לחשוש מההבטחות המפתות שמציעה להם העירייה. כל האזורים שנגעו בהם, אם זה בסרונה, אם זה בנמה, לא משנה באיזה אזור שנגעו בו, מת המקום. מספיק להסתכל על מה שקרה כאן בראשון לציון. את הגעת לעשות פה קניות או שזה מין דרך קיצור? בשנת 95 הוקם קניון ראשון שוק, שתוכנן להיות שוק האוכל הגדול במזרח התיכון. נתתי לו רישיון לבנות קניון שישמש כשוק. אז הוא מכר אותו לחנויות, אז ככה זה נראה. נבנה בניין גדול בין 3 קומות עם 100 חנויות, אבל הלקוחות לא הגיעו. המתחם הזה נטוש כולו ומזבלה שלמה. כי כולם הפסידו את הכסף. רבים מהסוחרים ירדו מנכסיהם, חלקם טבעו את היזם והצליחו להשיב חלק קטן מההשקעה שירדה לטמיון. קשה שלא לתמוע כשרואים שמטרים ספורים ליד קניון השוק הנטוש פורח שוק מלא חיים בסגנון של פעם. מטר ליד זה יש מתחם פתוח של שוק הכי פשוט, בסטות בחוץ. סליחה, זה העירייה שמה. זה כי הם נכנעים לאלה שסוחטים אותם משוק רמללות. הנה, אמרתי את זה ישר. לקניון לא היה לו כוח לנהל אותו ריכוזי. את הבסטות מרכז עולם תחתון. זה לא חופש העיסוק. קניונים יובאו מצפון אמריקה. הייתי בארצות הברית, ושם ראיתי את המושג קניונים לראשונה. כשחזר ניצן לראשון לציון המנומנמת, הוא החליט להביא אליה את אמריקה של הקניונים, בשאיפה שתהפוך למוקד בילוי ומסחר שייתן פייט לתל אביב. אצל האמריקאים זה עבד. זאת אומרת, הם תכננו פרברים מיועדים למכוניות, לקחו שטח גדול, מילאו אותו בחניות, ובאמצע שמו את הקופסה הענקית הזאת. אבל מה שנכון לאמריקה הפרברית עם המרחבים העצומים, לא התאים לישראל הצפופה והעירונית. צריך להימנע מפרויקטים ש...
גוזלים נתח גדול מאוד מהרקמה העירונית, שהיא בעצם בנויה בעיקר מרחובות. ברגע שאתה מנתק את המערכת הזאת, אתה גורם לשבץ עירוני. העיר שהייתה ידועה פעם כעיר היקב והקרמים, זוכה היום לתואר עיר הקניונים. שישה קניונים פעלו עד היום בראשון לציון, והשביעי נפתח היום. ילד, אני יכול לספר לך שזה היה הקניון הכי מרכזי בראשון. אני זוכר שהם מביאים שלג מהחרמון בכניסה לקניון. זמן קצר אחרי שנפתח קניון הזהב, ששת הקניונים שהוקמו לפניו החלו לקרוס בזה אחר זה. חלקם נהרסו, השאר עומדים ריקים או מאוכלסים במשרדים שנכנסו במקום החנויות שננטשו. פה הייתה לי יבוא של הלבשה תחתונה, לנשים. זה 20 שנה. ולמה החלטת לסגור אותו? צ'קים חוזרים. אתה רואה את המשרד גביע במקום להיות לעבוד. איפה קונים את האוכל בשביל לשבת פה? איפה שיפודי עזרה לדעתי. אין להם סניף, נשבע לך. עבר לקניון הזהב. ליד, מול. לא צוחקים. אוקיי, עשית קניון אחד, יפה מאוד. עשית שניים, שלושה, מיתקת את העיר. אבל ארבעה וחמישה, זאת רוויה. יש גם בארץ סוג מסוים של חמדנות וחוסר התחשבות. הוא הצליח, טוב. אני גם אעשה מכה אחריו. מגפת הקניונים שתקפה את ראשון החלה להדביק ערים אחרות. אשדוד הייתה הראשונה להתפתות והחלה מיד בבנייה. הראשון היה קניון לב אשדוד של האחים עופר, ומיד אחריו הוקם קניון אשדוד המפואר של ליד הים. יש לך פה קילומטרים, אחי, לטייל אם אתה רוצה. כל מיני מעברים נטושים, פה עטלפים, אחי. The remains of rolling acres in Akron, Ohio. Poster child for a recent phenomenon in America, the dead mall. בזמן שאצלנו ממשיכים לבנות עוד ועוד קניונים, בעולם הגדול כבר מבינים שקניון זה דבר ששייך לדור הקודם. הקסם, הקסם של פעם, שהיה קסם פיזי, קסם של בניינים גדולים, של אבן או של, של, של בטון, מוחלף בקסם החדש, הקסם הדיגיטלי. זה הקניון הכי גדול בעולם. היום במדינת ישראל זה סביב 10% קניות שאנחנו מבצעים באונליין. אנחנו עוד לא הגענו למצב שבו אנחנו רואים את ה-6,000 או 7,000 קניונים dead malls שיש בארצות הברית. אחד מהדברים שקרו בזמן האחרון זה העובדה המאוד ברורה שכל המרכזים המסחרים, גם ששייכים לקבוצות המובילות במדינת ישראל, לא מצליחים לחולל את הפדיון ואת ההכנסות כמו שציפו הבעלים שלהם. שתי הקבוצות המובילות בישראל הן קניוני עזריאלי וקניוני עופר, שמחזיקות ביחד בשבעה מתוך 10 הקניונים המובילים. רק בשבוע שעבר התבשרנו שקניון עופר באשדוד מתוכנן להיסגר אף הוא בעקבות ירידה בהכנסות, ובמקומו ייבנו מגדלי מגורים. מה מביא אותך לפה אם אני יכול לשאול? אני הולך לדואר. לדואר? רק לדואר. לא לבלות בקניון. אין מה לבלות, לא נשאר כלום. אתה רואה, אני בא עם קפה מהיד. בקניון אשדוד לעומתו הולכים עם הראש בקיר. מה מצפים? מה הולך להיות פה? קניון נראה לי. קניון? אבל היה פה קניון פעם. מחדש. משום מה יש מי שחושב שמה שלא עבד כאן קודם וכבר לא עובד בכל העולם, הצליח דווקא עכשיו. בפרק הבא, איך פיל נולד? הסיפור מאחורי מאות מבנים נטושים ברחבי הארץ שהפכו למפגע תברואתי ואסתטי, למה כל כך קשה להתמודד איתם, ומי מרוויח מזה? הבניין הזה היה הבניין הכי יפה במזרח התיכון. ואיך שזה נראה עכשיו, אז הוא אנדרטה בזויה. למה צריך שזה יעבור לידיים של טייקונים? למה לא להחזיר את זה לידיים של התושבים?
והתגובות, עיריית ראשון לציון מוסרת, מאז שנת 2014 פועל שוק רמלה לוד ברישיון. הטענות הלחצים מצד גורמים עבריינים אינן מוכרות לנו. לעניין ראשון שוק, מדובר במבנה פרטי. בשנים האחרונות המקום דאח לאיתו והעסקים נסגרו בזה אחר זה. העירייה מקיימת אכיפה קפדנית במקום בנושאי רישוי, ניקיון, תברואה, ובמקביל פועלת גם למצוא פתרונות קבועים למבנה. ועכשיו נהיה עם תגובת עיריית אשדוד. קניון לב אשדוד הוא מרכז קניות גדול שלא חדל מפעילות מיום היווסדו. קניון אשדוד ברובע א' חדל לפעול לפני כמה שנים, אך לאחרונה הגישו בעליו החדשים טאבה, וכעת מבוצעות בו עבודות חיפוי חיצוני כדי לשדרגו. אלי כהן, הבעלים של שוק רמלה לוד, אנחנו נקראנו על ידי עיריית ראשון לציון בתקופתו של ניצן ובאישורו כדי לחזק את קניון ראשון שוק שנכשל. עבדנו יחד 15 שנה ופעם אחת לא הייתה קטטה או עבירה פלילית. השוק תורם למשפחות נזקקות. עד כאן התגובות. חוזרים למגזין שלנו, הזמרת אילנית מציינת יום הולדת 70, ומי שבא לחגוג איתה בין היתר הוא הזמר אייל גולן. השניים מחדשים את שירה המוכר של אילנית, שיר של יום חולין. כתבנו עופר חלפון ליווה את השניים בחזרות למופע. בייחוד מרגש עם אילנית, לא לא עם אשתו לשעבר, אלא זמרת אילנית. החודש תחגוג הזמרת החתומה על שירים רבים שהפכו לנכסי צאן ברזל במוזיקה העברית 70. כבר את זה במופע מיוחד, ולרגל האירוע ארגנו להפתעה. הם באו ואמרו לי, תשמעי, יש לך אורח מיוחד. אמרתי, מי כבר יבוא וזה? אמרו לי, אייל גולן. ואני ממש כמעט קפצתי לתקרה, כי באמת זה כבוד גדול שהוא בא להופיע איתי ולשיר איתי. היא אומרת שהיא בת 70, אני אומר לך שהיא בת 20 פלוס 50 שנות ניסיון. אני אומר לך את זה. ו... תשמע, מבחינתי לשיר עם אילנית זה דבר מרגש מאוד. האם אתה משיב, האם אתה עונה לי? שיר של יום חולין כבר זכה לכמה גרסאות כיסוי, אחת המוכרות שבהן של מאור כהן מפרויקט עבודה עברית. הוא עשה את זה בגרסה שונה וגרסה מאוד יפה ועכשווית, אבל אני חושבת כל פעם שמשמיעים את השיר עם העיבוד היפה של יאיר רוזנבלום, זיכרונו לברכה, שגם כתב את המנגינה, זה קלאסיקה, וזה עובר מעשור לעשור, ובאמת, הקליטו אותו הרבה, ואני חושבת שזה גם יישאר אחריי, השיר הזה. פשוט שיר שפעם בדור כותבים, שדבר כזה. אייל גולן היה צריך לבחור מהרפרטואר השיר של אילנית, שיר שיבצע איתה לבמה, גם הוא בחר בשיר הזה. אני לוקח שיר שאני ארגיש שאני אוכל לשיר אותו, והיא, שהשיר הוא במקור שלה, תאהב את הביצוע שלי. תבין שהתחברתי לשיר, התחברתי לטקסט. לבוא לשיר, אתה יודע, אתה יכול לשיר כל שיר, אבל אתה לא באמת מתחבר לכל שיר, ולשיר הזה אני מאוד מקובל. גולן עבר שנים קשות של ביקורת ציבורית בעקבות שיבוב שמו לפרשת הקטינות. הוא בוחר בשיר מתוך הרפרטואר של אילנית כדי לענות לשאלה המתייחסת לתקופה היא. אתה גם כן עברת תקופה לא פשוטה לפני כמה שנים. אתה כבר, זאת אומרת, שאתה עושה את השירים האלה וכל זה, אתה מרגיש שאתה יוצא מהתקופה הזאת, כבר יצאת מזה? שם ראיתי קשת בענן. תראו איזה זמר, איזה קול. זה מה שחשוב. בוא נסיים, תראה היום עכשיו. מזל טוב לאילנית. וזה אולי יראה לכם קצת לא שגרתי, אבל מדובר בכל זאת בטרנד עולמי. שחייה באמצעות סנפיר של בתולת ים. האופנה הזאת הולכת וצוברת תאוצה בקרב ילדות ונערות צעירות, וכמו שתשמעו מיד, הן אפילו מוכנות לשלם לא מעט, מאות שקלים למעשה בעבור החוויה. יערה שפירה מספרת.
את מיטל, ברכה, מיכל, טל ואורי תוכלו לפגוש בדרך כלל בשעות האלה במשרדים שבהן הן עובדות במרכז הארץ. חשבת שכר ומנהלת חשבונות ראשית בחברה ממשלתית. אני אדריכלית. לבית הזה בקיסריה הן מגיעות בחמש אחר הצהריים, והאמת היא שגם הן לא לגמרי יודעות למה לצפות. סיפרו לנו שהיום אנחנו נהפוך להיות בנות ים. ברוכות הבאות, צריכות להוריד את הדברים, ככה להתארגן. הן מכירות זו את זו שנתיים, מאז הקימו קבוצת שחייה משותפת. החלטנו להיות מיוחדות, ויש לנו חותמת של השם של הקבוצה עם הצורה של בנות הים, אז הבאנו אותה גם, כן. מה שם הקבוצה? בנות הים. זו החותמת. כן. איפה מחתימים את זה? איפה שבא לך. אוקיי. רוצה שנחתים? יאללה. את חולות נפש היום, שהוא עצמה חותמת. יש לי גם בת הים איתי על היד. ואם חשבתם שלהן יש חיבה חריגה לבת הים, סימן שעוד לא פגשתם את שיר. אני גדלתי על הסרט בת הים הקטנה. כשהוא יצא אני הייתי בת שש והוא הפך לי את החיים. ומאז התחלתי, תדעת, לדמיין את עצמי בת ים שוחה בבריכה עם סנפיר. וזה מין חלום, אני חושבת שיש לה הרבה ילדים, ואז הם גדלים, מתבגרים ומשאירים אותו מאחור, ואני פשוט לא השארתי אותו מאחור. ולפני 8 שנים החלטתי שאני חייבת לראות איך זה ישחות עם סנפיר. אז הכנתי סנפיר. אבל שיר לא לבד, מסתבר שמדובר בטרנד עולמי ואחד יקר במיוחד. מפגש כזה שבו שיר תשאיל לכם לשעה וחצי את הסנפירים שלה, וגם את שאר האביזרים הנחוצים, יעלה 500 שקלים. אנחנו נתחיל עכשיו בטקס הפיכתכן לבנות ים רשמיות. הטקס, אם אתם תוהים, מוכרח לכלול להזנה לים דרך קונחייה, איפור קסקסים, מדבקות נוצצות ותכשיטים מתאימים בעבודת יד כמובן. בסוף הן מוכנות לדבר האמיתי, פה זאת למצלמה. נהדר. תסתכלו עליי. אז זה אולי קצת מסורבל בהתחלה, אבל מתרגלים. ברכה חשבת השכר מתפעלת את הנבחרת. אני צוללת לשם, את צוללת לפה, והיא תראה אותנו באמצע בדיוק. ואפילו הצלחנו לשחות כמה בריכות. לא בלי משבר זהות קטן. אנחנו לא בעד להפוך לבן אדם רגיל. בת ים צריכה להישאר בת ים. וגם אם אני מכשפת ים, אני מכשפה טובה. בסך הכל הן יצאו מרוצות. שיר המדריכה יותר מכולן. החלום שלי זה לעשות איזה כנס בנות ים בבריכה ענקית שכל אחת תבוא עם הזנב שלה. אנחנו גרים בישראל. לשים בצד את המלחמות ואת המבצעים ואת הצבא ולהתמקד רגע במקום שהוא מאוד מוגן, מאוד תמים, שמור. עם המון קסם. Ariel, listen to me. The human world, it's a mess. Life under the sea is better than anything they got up there. אסקפיזם יש מכל מיני סוגים. אני קונה לברכה עם הולדת סנפיר, כבר אני יודעת, ונראה לי זה עכשיו המתנות הבאות. ובעצם למה לא? בשביל להפוך לבת ים בימינו לשעה לפחות, לא צריך לאבד את מיתרי הכל, אלא רק כמה מאות שקלים. ואחרי זכייתו של הסרט הישראלי געגוע בפסטיבל הסרטים של ונציה, אמש זכה פוקסטרוט, סרטו החדש של הבימאי שמוליק מעוז, בפרס השני בחשיבותו בפסטיבל המוערך הזה. על הזכייה ועל החזית שפתחה שרת התרבות עם הסרט הזוכה, בדיווחה של דנה הרמן. The Grand Jury Prize goes to Foxtrot by Samuel Mouse. זה היה הישג מרשים לקולנוע הישראלי. אמש בטקס הנעילה של פסטיבל הקולנוע הבינלאומי של ונציה, זכה פוקסטרוט, סרטו השני של הבימאי שמוליק מעוז, בפרס הגדול של חבר השופטים, השני בחשיבותו בפסטיבל הסרטים היוקרתי הזה. בדרך לשם גבר על סרטים מדוברים, למשל החדש של ג'ורג' קלוני. הבימאי הנרגש בחר להתמקד בנאומו דווקא בחופש הביטוי. I would like to dedicate this award to Mr. Katriel Shchori, head of the Israel Film Fund, who stand like this lion and protect the freedom of speech and expression and the purity of art. אני רוצה לראות אותו. את מי? את יונתן. כוכב הסרט ליאור אשכנזי, שבעצמו זכה לפרגון עצום בפסטיבל, מחדד הבוקר את המסר. תפקידה של האומנות הוא לתת ביקורת, הוא להציב מראה מול כולם. אפשר לעשות קומדיות כל הזמן וזהו.
סרטו של מעוז הוא מעין משל הכוח האכזרי של הגורל, דרך מערכת יחסים בין אב ובנו, אשר מקבל תפנית טרגית. האב בגילומו הנפלא של ליאור אשכנזי חורץ את גורל בנו בלי שהתכוון. למרות החיבוק החם שקיבל הסרט הישראלי בפסטיבל האירופי, על אף שזכה לשבחי המבקרים הזרים וכאמור גרף את הפרס החשוב, כאן בארץ הוא עורר דווקא את חמתה של שרת התרבות. מצייר שסרטים ישראלים המבקרים את מדינת ישראל, פוגעים בשמה ובשם חיילי צה"ל, זוכים לחיבוק ולהאהדה בעולם. מקומים שיוצרים ישראלים תורמים להסתה של הדור הצעיר נגד הצבא המוסרי בעולם במסווה של עשייה אומנותית. אלו הסרטים שנותנים רוח גבית לארגון ה-BDS. הזכייה של הסרט היא עוד הוכחה שאסור למדינה לממן סרטים שהופכים לנשק תעמולה בידי אויבינו. יוצר הסרט לא נשאר חייו וביקש שלא לקבל את ההזמנה לדוקרב עם השרה. אני מקבל המון אס-אמסים שאומרים לי, הסרט ניצח את מירי רגב, ניצחת את מירי רגב. לא ניצחתי אותה כי לא נלחמתי איתה. במקום לדבר על הסרט, על המשמעויות שלו, על מה הוא מדבר, על מה הוא מדבר, מה הסצנות אומרות, על הזכייה המאוד יוקרתית הזאת, אנחנו מתעסקים בפוליטיקה זולה. זאת לא הפעם הראשונה שפסטיבל ונציה מאיר פנים לבמאי הישראלי. לפני 8 שנים קצר מעוז הישג מרשים, כשלבנון, סרטו העלילתי הראשון, זכה בפרס אריה הזהב, החשוב ביותר בפסטיבל, והיה לבמאי הישראלי הראשון לזכות בו. בטקס שיערך בשבוע הבא הוא התחרה בסרטים כבדי המשקל געגוע של סבי גביזון, ולא פה, לא שם של מיסלון חמוד. וזאת, על הזכות לייצג את ישראל בקטגוריית הסרט הזר, בטקס האוסקר. אנחנו רוצים לשוב עכשיו לעוד עדכונים על הוריקן אירמה שזורע הרס רב וגובה קורבנות. יחד איתכם נתן גוטמן בג'קסונוויל, אילן קוטלר, תושב פלם ביץ' פלורידה, וגם שרון וקסלר כאן איתנו באולפן, אבל תחילה לעדכונים שלך, נתן, משם. פלורידה כולה כבר מתחילה להרגיש את הוריקן אירמה, למרות שהוא נמצא רק אי שם בדרום, עושה את דרכו לעבר החופים. בדרום המדינה, במיאמי, ישנם כבר הצפות, הפסקות חשמל המוניות וגם לפחות 3 הרוגים כתוצאה מתאונות שהרו בגלל הסופה הזאת. והחלק המרכזי עוד לפנינו, לפנות בוקר לפי שעונכם, כאשר הסופה הזאת תתחיל להקות בחוף המערבי של פלורידה ותתחיל לגרום לנזקים בעיקר בעיר טמפה, שהיא כרגע המוקד שאליו כולם מסתכלים, עיר שעצויה להיות תחת מים בתוך 12 עד 24 שעות. הרשויות אומרות, עשינו מה שאפשר, מי שיכול היה לצאת יצא, מי שלא יצא שישאר במקלטים שלו, שירותי החירום יפסיקו לפעול בקרוב, בחלק מהמקומות כבר יפסיקו לפעול, איש איש לנפשו. זו התמונה כשהוריקן אירמה רק בתחילת דרכו. אילן קוטלר, ווסט פלם ביץ', שלום, ערב טוב לך. צהריים טובים לכם. מתבוננת בפריים שלך, זה נראה כמו השקט שלפני הסערה. כמעט, אפשר להגיד. אנחנו מצפים להרבה יותר רוח, קצת יותר מאוחר, אבל למזלנו זה לא יהיה כל כך גרוע כמו שציפו, בגלל שהסופה, כמו שאתם יודעים, עברה קצת יותר מערבית, אז אנחנו קצת יצאנו מהלחץ הגדול. ומה בכל זאת היו ההנחיות האחרונות של הרשויות? אנחנו כרגע בעוצר, כולם צריכים להישאר בפנים, אף אחד לא יוצא החוצה, עד שנותנים את האישור, אז כולם בפנים ומסתכלים החוצה מהחלונות ומקווים לטוב. וזה למה? כי המודלים והתרחישים לא היו כל כך ברורים, בניגוד לסופת ההרווי שהייתה קודם? התחשיבים הם די נכונים, אבל יש מה שנקרא קון, זה האזור שהוא אמור לפגוע, שהוא מאוד גדול. יכול ללכת ימינה או שמאלה, וכמה מעלות קטנות יכולה לעשות שינוי מאוד גדול. אז למזלנו זה הלך קצת יותר שמאלה, לניגוד לימינה, והורידנו קצת את הלחץ פה. אתה לא מדבר איתנו מביתך, נכון? אתה מדבר איתנו ממקום עבודתך. כן, אני פה בבית חולים שנקרא סיינט מריז הוספיטל, אנחנו כבר פה מאתמול, ואנחנו נשארים לפעמים, אז כנראה עד מחר בערב, עד שהכל ייגמר בשאיפה. בהיערכות של מצב חירום בבית החולים? כן, בוודאי. יש לנו 2 צוותים,
כל צוות 24 שעות, ואנחנו אצלנו אנחנו חיים על האוכל, אנחנו 24 שעות פעילים. אז ספר לנו קצת על ההכנות בבית, בבית הפרטי שלך, מי נמצא שם עכשיו? איך הכנתם את עצמכם מבחינת המיגון? אז המיגון, יש לנו בית די חזק מבטון, ויש לנו מיגון על החלונות שאנחנו שמים כל פעם כשיש סופה. אנחנו כבר מתורגלים, זה כבר לא הסופה הראשונה שלנו, אנחנו פה איזה 20 שנה. אבל לא סופה בסדר גודל כזה, נכון? את יודעת, אתה לא יודע מה יגיע, יגיע אחד, יגיע שלוש, יגיע חמש. ברגע שאתה שומע הוריקן, אתה מתכונן. אנחנו לוקחים את זה ברצינות, ואני חושב שמה שעזר הפעם זה שבגלל הבלגן שהיה בטקסס, כולם לקחו את זה מאוד ברצינות הפעם, והתורים לדלק והמים והכל היו מוקדמים, שעזר לכולם לארגן מספיק כמות שיהיה לכולנו לימים הקרובים. ואתם ערוכים גם לכמה ימים מנותקים מזרם החשמל? כמה ימים טובים בלי חשמל? הטענתם את האייפדים, את המחשבים הניידים? הכל טעון, הכל מוכן. למזלנו עד עכשיו אנחנו עם חשמל. התשתית די חזקה פה, והיו, יש לי כמה חברים קצת יותר צפונית מאיתנו שאיבדו את החשמל, אבל זה חזר להם אחרי קצת זמן. אז בעיקרון אנחנו די בסדר. נראה לי שאנחנו כאן קצת יותר חרדים מכם שם. נאחל לכם שתחזיקו מעמד, בשורות טובות. תודה רבה לך. תודה רבה. גם לכם. להתראות. שרון וקסלר, חוזרים אלייך כאן לעוד עדכונים. הסופה הזאת, כמו שסיפרת קודם, נעה לאט, זה גם מה שגורם, זו הסיבה להרבה מאוד נזקים. כן, זהו, התנועה שלה היא מאוד איטית, א', היא עצומה, ראינו מקודם, וגם כל פעם שמסתכלים על תמונות הלוויין, רואים את הממדים שלה, אנחנו רואים את זה עכשיו, היא פשוט מקיפה את כל פלורידה בתוכה, היא ענקית. אז עכשיו היא נעה מאוד לאט, וזה שהיא נעה לאט, היא מתעצמת תוך כדי התנועה שלה, ותופעה מאוד מעניינת שמתרחשת כרגע, שכל מיאמי עם רוחות חזקות, עם מים שמגיעים מהים, אבל דווקא הצד שאמור להיות לקבל את המכה החזקה ביותר, הצד המערבי, כשמסתכלים מה קורה בטמפה, נכון לעכשיו, אין כמעט מים באגנים, בנמלים. המים פשוט נסוגו, הסופה שואבת את הכל, ברגע שהעין של הסופה תעבור, אז הם יקבלו את המכה הגדולה ביותר, וזה רק עוד כמה שעות. והקולגות, את יודעת, לראות את התמונות האלה, שהם מעופפים להם שם בחוץ. לחשוב איך את לא שם ביניהם. וכולם שואלים אותי, תגידי, היית רוצה? וואי, איך הייתי רוצה להיות שם? הכי הייתי רוצה להיות שם, זה פשוט מדהים את יודעת, אני משתאה מהעבודה שלהם, מאוד מאוד מרשים. טוב, חסות ונעבור לחום אצלנו, מיד. התחזית משודרת בחסות. דיסקרט, אופנה ישראלית בקולקציית חג במיוחד בשבילך. שנה טובה מדיסקרט. אשת טורס, מגוון יבשות, מדינות, מסלולים. אשת טורס, טיולים מאורגנים לחול. טוב, מה אצלנו? ההפך לגמרי, עומס חום כבד עד קיצוני בכל אזורי הארץ. זה מה שצפוי לנו. אפילו הלילה אנחנו מרגישים את זה בערים 20 עד 21 מעלות, לאורך מישור חוף 25, מצפון הנגב 22, באילת 28 מעלות. ארוחות מחר לא חזקות במיוחד, צפוניות מערביות, 20 אפילו עד 15 קילומטר בשעה. גם הים יורד ברגע שהארוחות נחלשות, אבל תראו מה קורה מחר. גם מבחינת טמפרטורות, גם מבחינת אחוזי לחות, תל אביב למשל, על 32 מעלות עם 70% לחוץ. זה מזג אוויר הוויל. אין דרך אחרת להגדיר את זה. בערים 36 מעלות יבש עם 20% לחוץ, אבל 36 מעלות. צפון הנגב 38, אילת 41 מעלות. כל הצבעים כאן הם אדומים, כתומים. והנה מה שצפוי לנו בימים הקרובים, גם מחר, גם מחרתיים, עומס חום כבד עד קיצוני. יום רביעי, ירידה ממש קלה, זה עדיין לא זה. את השינוי המשמעותי יותר נרגיש רק בחמישי ובשישי. רק אז נחזור לטמפרטורות רגילות לעונה. תודה רבה, שרון. תודה. התחזית משודרת בחסות. דיסקרט, אופנה ישראלית בקולקציית חג במיוחד בשבילך. שנה טובה מדיסקרט. אשת טורס, מגוון יבשות, מדינות, מסלולים. אשת טורס, טיולים מאורגנים לחול. ואנחנו סיימנו מערכת כאן ועכשיו, ממשיכה להדכן אתכם כל הזמן בטלוויזיה, ברדיו, ברשת בית ובדיגיטל. חפשו כאן ועכשיו בפייסבוק ובטוויטר. ב-10:30 תהיה כאן רומי נוימרק עם חדשות הלילה. עכשיו, בפרק השני של טיול אחרי צבא. ערב נעים שיהיה לכם, להתראות.